אנחנו עוברים עכשיו לגברת אורלי ויני, שנמצאת ליד השקת המסע של מסעית הטבעונים, כדי לנסות לשכנע את כולנו להפוך לטבעונים. אורלי, השידור שלך. ההתעללות בתרנגולים לייצור בשר היא מהקשות הקיימות בתעשייה החקלאית המקובלת. דוחסים אותם ברבבות בסככות אטומות ומזוהמות. הם עומדים במשך כל חייהם בתוך הפרשותיהם ובין גופות חבריהם שלא הצליחו לשרוד בתנאים האיומים. כדי להגדיל את הרווח הכלכלי, התעשייה מאיצה באופן מלאכותי את הגדילה של האפרוחים. במקרים רבים, הרגליים החלשות של התרנגול לא מצליחות לשאת את משקלו המנופח ולהוליך אותו לכלי... טוב, אז כדי להבין על מה אנחנו מדברים בסיפור של המסע הטבעוני, בכל פעם שאתם אוכלים בשר, אני מבקשת שתדמיינו שאתם אוכלים את קובה, הכלב המתוק הזה, כלב טבעוני כמובן. נכון, אני משחררת אותו רגע, עומרי. זה הרעיון הבסיסי במסע הטבעוני שלכם. עומרי פז הוא מנהל עמותת ויגן פרנדלי, ואתם אומרים, למה ללטף אחד ולאכול את השני? זה הרעיון הבסיסי, נכון? כל חיה היא חיה. נכון. בגלל מה שאנחנו הולכים לעשות, ביחד עם תנו לחיות לחיות, לעבור בכל רחבי הארץ, מקירת שמונה ועד אלת, 26 ערים, 26 עצירות, בכל פעם אנחנו עוצרים, מקרינים סרטונים מה שקורה בתעשיות, נותנים חומרי הסברה, נותנים טעימות של אוכל טבעוני, בשביל שיהיה אפשר לראות שאפשר לקבל הכל מהצומח, אין שום צורך לטלת בעלי חיים. אז זהו. עכשיו פה אתם משכנעים את המשוכנעים, אוקיי? אבל רוב האנשים נורא כועסים עליכם, בעיקר אחרי שגרי יורובסקי היה כאן בארץ, וטוענים לאלימות ולהטפה. איך אתם בכל זאת הופכים את הדבר הזה לידידותי, להסביר לאנשים שאפשר לחיות ככה, ושזה גם הרבה יותר נכון. תראה, קודם כל מה שאנחנו עושים זה תמיד על דרך החיוב. זאת אומרת, בואו תראו כמה אפשר, כמה אופציות יש לאכול, בואו תראו איזה יתרונות יש לזה מהפן הבריאותי, מהפן האקולוגי. תמיד זה על דרך החיוב, וגם אין ברירה. צריך בעצם, אנשים צריכים להבין, לעשות את הקשר בין מה שהם אוכלים לבין מה שקורה בצד השני. אם אנשים לא יעשו את הקשר, אף אחד לא ישתנה, כי כולנו רגילים לחיות בתוך מעגל הנוחות שלנו. אנחנו רגילים לאכול את הדברים האלה. איך נראה ליל סדר באמת בלי גפילטה פיש ובלי... או יום עצמאות, הם עושים על האש צמחוני. אז למשל, זו דוגמה טובה, ביום עצמאות אנחנו עושים מנגל טבעוני, יש שם המבורגרים טבעוניים, יש שם קבב טבעוני, שניצלים טבעוניים לקניקיות טבעוניות. ומה יש טעים? מה זה? זה טעים. זה מאוד מאוד טעים, זה מסייטן, אתה תהיה מופתע שכמעט אין שום הבדל. וזה באמת המסר שלנו, אפשר לקבל הכל מהצומח, ופשוט זה באופן יותר מוסרי. למשל, סתם, גם זה יסתובב איתכם? זאת אומרת, מזון שאתם מדגימים? כדור שוקולד, אין פה ביצים, חלב? אין פה שום דבר מהחי, הכל פה 100% מהצומח, מוזמנת לטעום. מה אלה? זה מאפים, פה יש לך קינוע בטורטיות עם ירקות. קינוע? כן, כן. אז בוא ספר לנו על התחנות, איפה אתם מתחילים, איפה תסיימו? אנחנו מתחילים בקריית שמונה, עוברים דרך הצפון, נהריה, חיפה, חדרה, ואז השרון, מרכז, ובסוף מגיעים עד לאילת, כשבכל הציר אנחנו נמצאים במהלך היום עם הסברה ובמהלך הערב עם הקרנות. אנחנו מזמינים את כל האנשים שיגיעו, ילמדו, יקראו, יתאמו, והבינו מה בעצם... בארצות הברית זאת הייתה הצלחה אדירה, המסע הזה. כן, בארצות הברית היה 3 חודשים שהם עברו מצד לצד. בישראל... זה מספיק יומיים של עבור. גם זה לא, יש הרבה ערים שהרבה מאוד אנשים רוצים שנגיע ולא הצלחנו להגיע אליהם, אבל אנחנו מקווים שבעצם נוכל להגיע לכמה שתי אנשים, שמאות אלפי אנשים נחשפו. שיהיה בהצלחה. הלוואי, הלוואי, גם אנחנו מתחילים ניסוי הטבעונות אחרי החג, כן, אני מקווה שזה יהפוך לדרך חיים, כרגע זה רק צמחונות. אנונימוס אמרנו, תנו לחיות לחיות בשיתוף איתכם, ויגן פרנדלי, כולם ביחד חברו למסע הכל כך חשוב הזה. זהו. סיימנו. נכון, עוד מעט נתחיל לענות לטלפונים שלכם בקו הידידות, עם אנשי הקרן לידידות, ננסה לטפל בבעיות שמביאים לפתחנו. מחר ב-16:25 נתייצב כאן לשירותכם. תודה על הצפייה. והיום ב-16:00, אתם יודעים, הכל כלול, תוכנית הצרכנות של ערוץ 10, שיהיה לכם יום שמח.